לפני כ-40 שנה הייתי במילואים בדרום, ונהגתי באיזה קומנד קאר צבאי בדרך לאחד היישובים בדרום. אני חושב שזה היה דימונה. היה גשם שוטף, גשם זלעפות, בקושי ראו מטר, נהגתי לאט וזהירות, ופתאום אני רואה בצד הדרך מישהו מנופף לי, עושה לי סימן, תעצור, תעצור. אני מעט ואני רואה דמות עומדת בצד הדרך, אני עוצר את הרכב, ניגשת לחלון בחורה, רטובה עד לשד עצמותיה, כולה מים, ממש, נוזלת לגמרי. שואלת אותי אם אני יכול לקחת אותה לדימונה. אמרתי לה, תפדלי, תעלי. היא עלתה, ואני רואה שהיא ממש רועדת מקור. והיה לי את המעיל הצבאי, הדובון שהיה לי שם באותו חורף. נתתי לה, אמרתי לה, תתכסי, את עוד תקפאי, עוד תצטנני מהקור הזה. ואנחנו ממשיכים לנסוע, היא לא אומרת מילה, אני שואל אותה איפה את גרה, אנחנו מגיעים לדימונה, אני מוריד אותה על יד הבית, במקום שהיא מראה לי, היא יורדת, ממלמלת איזה תודה, ונכנסת לתוך הבית, ואני ממשיך לנסוע, ופתאום אני נזכר, אחרי שכבר עברתי מרחק די גדול, בדרך לבאר שבע, ששכחתי אצלה את המעיל. טוב, אמרתי על הפתה, מחר אני אגש לשם. ולמחרת היום, היה כבר יום יותר נאה, הגשם פסק, אני מגיע לבית שם, דופק על הדלת, ואומר, אפשר לדבר עם הבת שלכם, אתמול נתתי לה טרמפ, מסתכלים עליי ככה, הבת שלנו? כן, קוראים לה שרה, לא? כן, קוראים לה שרה, אבל היא לא בבית? מסתכלת עליי עוד פעם אישה, אומרת לי, הבת שלי נפטרה לפני 15 שנים. כן, מה שאתה שומע. היא משתגע, אומרת, אתה יכול לגשת אפילו לבית הכפרות, לראות את הקבר שלה. לא ידעתי מה לומר, עזבתי אותם די ככה תמיה, ואמרתי, נקפוץ לבית הקברות, מעניין. אני ניגש לבית הקברות, בית קברות די קטן, אני מחפש, ופתאום אני רואה על אחת המצבות מונח משהו. אני ניגש, רואה, כתוב שם שר החיון, ועל הקבר נמצא המעיל שלי. אז זה הסיפור. סיפור, אני חושב שדי ידוע, הוא ידוע בתור סיפור הטרמפיסט או הטרמפיסטית המטה, הוא נחשב לאגדה אורבנית, מופיע בהמון המון וריאציות, גם באנגלית, גם בעברית, ואיך כל זה מתקשר לסיפור החסידי? מתברר שגם לחסידים יש סיפורים דומים על מפגש עם אדם שכבר איננו בארץ החיים. ואת הסיפורים האלה, בפתיחה של ההרצאה שלי, אני רוצה להציג בפניכם. אז בואו נעבור שוב לשאר סקרין, ונראה על מה מדובר. הרגע, לא עשיתי שאר, בסדר. אוקיי, רואים? אהוד, רואים? כן, כן, אם תהיה איזושהי בעיה, אני אגיד לך. אוקיי. אם כן, הסיפור נקרא הקלה המתה, והוא מופיע, אני מכיר לפחות שני נוסחים שלו. הנוסח הראשון הוא מתוך ספרו של מיכאל לוי פרומקין, שנקרא עדת חסידים, והוא ראה אור בעיר למברג בשנת תרקד, זה 1864, שנות איכה, כמו שאומרים, או תיכו, והסיפור הזה הוא סביב לדמות חסידית
והיא המגיד מקוז'ניץ. המגיד מקוז'ניץ זה רבי ישראל הופשטיין מקוז'ניץ, אחד האדמו"רים החשובים בפולין בתחילת המאה ה-19, היה גם תלמיד של המגיד ממזריץ' ורבי אלימלך מליז'ינסק. והסיפור שהוא מספר הוא ככה. אחד מהחסידים של המגיד מקוז'ניץ, שהיה חסוך בנים, מגיע אל הרב, מבקש ממנו, אנא, התפלל בעדי, והרב לא נותן לו תשובה ברורה. ואשתו של אותו חסיד, כשהוא חוזר הביתה, אומרת לו, אנא ממך, אני כבר לא יכולה יותר, אנא ממך, אני כבר הולכת למות, אני מוכנה לעשות כל מה שהרב יבקש, כל מה שהוא יצווה עליך, אפילו אם תגרש אותי. והאיש נוסע לרב ואומר לו, כי נלאה נסו בחיית אשתו וצעקותיה, ולכן נשאר בדעתו לשב פה, עד ישמע מפי הרב מענה נכונה. אני ממש מת על הלשון של החסידים של אותה תקופה. ופתאום נזרק דבר מפיו של הרב. אומר לו, אם לא אכפת לך להפסיד את כל הכסף שלך, יהיו לך בנים, אבל אתה תישאר עני ואביון. חסיד ממולל בזקנו, אומר, אני אתייעץ עם אשתי, מתייעץ איתה, חוזר ומודיע לו שהם החליטו לקבל עליהם את הדין. ואז אומר לו המגיד, תיסע ללובלין, תפנה לרב רבי יעקב יצחק, תגידו שאני שלחתי אותך, והוא נוסע לשם, ורבי יעקב יצחק אומר לו, אתה אולי לא זוכר, אבל בימי ילדותך הרסו אותך עם קלה אחת, וכאשר נתגדלת, מאסת בה ועזבת את השידוך, ועד שלא תפייס את הקלה, לא יהיו לך בנים. ואני יודע שזה יהיה הוצאה גדולה מאוד עבורך עד שתמצא אותה, אתה תוציא את מרבית עונך על העניין הזה. ואז הוא הציע לו לנסוע ליום השוק הגדול בבלטה, ושם הוא יוכל למצוא אותה. ובאמת, האיש עושה כעצתו, סוחר לו איזה חדר באכסניה, והוא מאמין ברב, והוא לומד ומתפלל בחדרו, אבל 3 שעות ביום הוא משוטט בשוק ומחפש אותה. עוברים 5 רצופים, שום דבר לא קורה. ואז ממש בשלושה ימים האחרונים של השוק, כשאנשים כבר מתחילים לעזוב את היריד, הוא עומד ברחוב, נבוך מכל מה שקורה, והוא כבר רואה שהיום הולך להיגמר, ויורד גשם שוטף, בדיוק כמו בסיפור שלי, הוא רץ לאחת החנויות לעמוד שם לחפש מחסה, לא כל כך נותנים לו להיכנס, אבל הוא עומד סמוך לחנות, עם הרבה אנשים שעומדים שם, ופתאום ניגשת, זמן מנסים לבקש ממני איך להיכנס, אנשים לא מצליחים, מילא. אני רוצה מפה את הדבר הזה, אוקיי. אחת, נעלם. ועומדת שם איזו אישה לבושה משי ורקמה עם תכשיטים, והוא קצת פוסע לאחור שלא יהיה מגע בינו ובינה, והיא מסתכלת, צוחקת ואומרת לחברות שלה, האיש הזה מנעוריו בגד בי וגם עכשיו הוא בורח ממני. הייתי פעם מאורסת לו ובחלה בי נפשו. ואתה ברוך השם מזל שעזב אותי, כי אני עכשיו עשירה ממנו, ועדיין הוא בורח ממני. והוא שומע והוא מתקרב אליה, והוא אומר,
מה את אומרת? והיא אומרת, כן, כי נשכחתי ממך כמת מלב. אז אתה אינך זוכר, בת פלונית, שהיית איתה בקניין במשך 4 שנים. אני האישה הזאת. אני היית הארוסה שלך. מה קורה אצלך? יש לך בנים? הוא אומר, האמת, אין לי בנים. ובאתי במיוחד לבקש ממך לפי עצת הרב, שאולי תסכימי למחול לי על האבון, ואולי יהיו לי בנים. והאישה מספרת לו שיש לה אח מסכן, תלמיד חכם, מאיזה כפר פלוני, והיא מסכימה למחול לו על חטאו, אם הוא ייסע לשם וייתן לה את הכסף. הוא אומר לה, תשמעי, זה מרחק של 100 פרסאות מפה, אני גם ככה, היו לי כל כך הרבה הוצאות, תקחי פשוט את הכסף, תשלחי לו בדואר. היא אומרת, לא, אולי הוא בעל חוב, ויתרפו ממנו המעות כשישמעו על כך בדואר, והוא לא יוכל להשיא את אשתו. והיא אומרת לו, אני אין לי פנאי לעמוד פה. עוד רגע נגמר הגשם, ואני הולכת ולא תראה אותי יותר. והיא אומרת לו, תפרוס בשלום אחי למעני, נהג ולך. ותוך כדי כך היא נעלמת מעיניו, והחסיד לא יודע מה, אבל הוא קיבל ממנה את הכתובת, הוא נוסע לבית אחיה של ארוסתו לשעבר, ומוצא אותו טרוד בדאגות. מה קורה? מה שואל? אומר, מה אכפת לך? מה העניין שלך בכלל? מי אתה ומה אתה? האם תוכלו לעזור לי אם אגיד לכם? אבל בסוף הוא מספר לו על החובות הכבדים, ועל כך שהמחותן רוצה להפר את השידוך, את מוסרות השידוך ולעשות שידוך אחר, והבת שלו בוכה ומייללת במר נפשה, איזה לשון יפה. והחסיד אומר לו, אני אתן לך 200 אדומים, יספיק לך לכל צרכי החתונה ועוד. מסתכל עליו, לא ראיתי ולא שמעתי, אפילו מפזרנים וגבירים גדולים, שיתנו למישהו לא מוכר, איזה סך גדול שכזה. והוא משיב לו, האמת היא ששלחה אותי אליך אחותך, אסתר שפרה, היא ציוותה עליי לתת לך 200 אדומים. מה? מתי ראית את אחותי? מתי היא אמרה לך את הדבר הזה? והוא מספר לו ואומר, והוא כועס ואומר, לך לחמת אלוקים, אתה לועג לרש, באת עוד להוסיף לי יגון על יגוני, להזכיר לי את אחותי המתה, מזה 16 שנים, אני בעצמי קברתי אותה, ואתה אומר לי דברים בדויים משמע שלא היו דברים מעולם, והוא נרעש כולו, מבין עד איכן הדבר מגיע, ואומר לו, כנראה מן השמיים זיקו אותך, קח את הכסף, כי אתה האיש שאני מבקש. ואז הוא מבקש ממנו, תתאר לי איך היא נראתה אותה אישה שפגשת. והוא מתאר לו, הוא אומר, וואלה, זאת אחותי, מהשמיים שלחו אותך. מי ייתן ויקומו ברכותיה ויהיו לך בנים, תלמידי חכמים, כי החייתני ממש, וכל המקיים נפש אחת כאילו קיים עולם מלא. שימו לב שהוא נאמן לדברי הרמב״ם, כל המקיים נפש אחת, ולאו דווקא נפש אחת מישראל, כמו שהרבה אנשים אומרים. וייתן לו האיש את הכסף, וישא מאיתו לשלום. והסיפור מסתיים בכך שהוא בא אל לקוז'ניץ ומספר למגיד, והמגיד אומר לו, כן, אני פעלתי בתפילתי שישלחו אותה לכאן, זאת אומרת, לעולם הזה שתקבל פיוס, כי נגזרה עליך הגזרה שלא תוליד בנים, מחמת שקראת כישורי התנאים. ועכשיו אל תדאג, יהיו לך בנים, תלמידי חכמים, ואז יש מוסר השכל, ילמד כל אדם להיות זהיר מלנתק שידוחים, כי אחרי החיפוש לא ימצא אחד מני אלף, שלא יזיק לו עזיבת השידוחים בזה העולם. שהוא מקבל עונש בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא, כי קשים זיווגים כקריאת ים סוף, ומי שמכיר את הסיפור הידוע, שבו איזה גוי מנסה, אומר, מה הבעיה לזווג זיווגים?
הוא לוקח 1,000 עבדים ו-1,000 שפחות, מזווג ביניהם, ולמחרת בבוקר בוקה ומבולקה, אחד אשתו הטריה סרטה אותו, השנייה שברה לו את הרגל, השלישית אמרה בו וכן הלאה וכן הלאה, ואז הוא מבין שזיווג זיווגים זה לא דבר פשוט. יותר קשה מקריאת ים סוף, כך גם נאמר שם באותו סיפור. זכות מהצדיקים האלו יעמדו לך לשמריך מכל רע, אמן. זהו אם כך הסיפור הראשון. והנה סיפור שני, 30 שנה אחר כך, באותה עיר, בעיר למברג, בשנת תרנד, 1894, ספר שכתב איזה מחבר אנונימי, והפעם השם שלו הוא פטירת רבנו הקדוש מבלז, כלומר מדובר באיזשהו גיבור חסידי אחר, הרבי מבלז זה רבי יהושע בן שלום רוקח, בנו וממשיך דרכו של שלום רוקח בהנהגת חסידות בלז, היום אני חושב שבירושלים נמצא חמישי בשושלת, ואני לא אכנס פה לפרטים, זה לא כל כך מענייננו, אבל בואו נראה את הסיפור, והסיפור שהוא מספר 30 שנה אחר כך, הוא סיפור ראי של הסיפור ששמענו. כשתעקבו אחרי הסיפור, תראו שהכל שם מתהפך. הדמות שהייתה בסיפור הקודם, הבעל שהיה הפעיל, הופך פה לסביל, ומי שהופך לדמות הראשית לדווקא אשתו. וכל הפרטים ממש מתהפכים, ממש ראי. אז בואו נשמע את הסיפור. שוב זה מתחיל בעיר אחרת, בעיר יסי, סוחר אורות עשיר, שהיה מתנגד גדול מהמתנוגדים, כן? בעוד שאשתו הייתה צדקת, ופעמיים בשנה הייתה נוסעת לצדיק מבלז. חלפו 10 שנים והיא לא נפקדה. ואז הבעל אומר לה, תשמעי יקירתי, יש סוף. החלטתי שאני הולך לגרש אותך, כדין היושב עם אשתו 10 שנים ואין לבנים, צריך לגרשה, זה הדין בהלכה היהודית, שמותר לבעל שאשתו לא הביאה ילדים, תמיד מאשימים כמובן את האישה, מותר לו לגרש אותה. והמסכנה הזאת, היא נוסעת לבכות לפני הרבי מבלז, והוא שולח אותה לבלחוב, לקנות אורות, ואומר לה, משם תשועתך תבוא. אומרת, רבי, איך אני אבשה משם? אל תשאלי שאלות, עשי כאשר ציוויתך. והיא נוסעת לבלחוב, נוסעת לבית פבריק מאורות, בית ייצור אורות, וכשהיא עומדת לקנות סחורה, היא פוגשת לא באישה, אלא דווקא ברווק זקן, שאומר לה, איך באת הלום? הלו את דרה ביאסי. והיא עומדת ואומרת, אתה מכיר אותי? למה אתה פונה אליי בלשון את? אני חושב שזה די, כשאומרים ביידיש, את. ואומר לה הבחור, את לא זוכרת, היית רוסתי ולא חפץ בשידוך, ואני קיללתי אותך אז שלא יהיו לך בנים. וכשהאישה שומעת את זה, היא מתחילה לבכות לפני הבחור ואומר, אני עשירה, אני אתן לך כמה כסף שאתה רוצה, רק תמחול לי. והבחור אומר לה, למען האמת, לא הייתי צריך למחול לך. את ביישת אותי בושה גדולה, הוצאת עליי שם רע, עשית לי שיימינג בכל הרשתות החברתיות, שאני חולה במחלת הנפילה, ובגלל זה אף אחד לא רצתה להינשא לי. ורק בגלל שאני יודע שזה רצון הצדיק שאמחה לך, אני מוחל לך, אבל בתנאי. יש לי אחות אלמנה, עוד פעם שימו לב להיפוך, שמה זה היה אח, פה זה אחות, כי שמה זה היה אישה, פה זה גבר. ואם תקבלי על עצמך להשיא אותם, אמחה לך במחילה גמורה, ותלדי בן שיעיר את העולם בתורתו. והיא לא מספיקה לשאול אותו מה שם אחותו, איפה היא גרה, נופלת איזה הששית עם נפט
הנפט מתחיל להידלק, הבחור נעלם. שוב פעם, אותו מוטיב עצמו שמופיע גם בסיפור שסיפרתי בהתחלה, ליל שערה, דברים מוזרים, גם בסיפור הקודם, עם המטר הסוחף, ופה דווקא עם הנפט הבוער. והיא נשארת ללון בבליחוב, ואומרת אולי מחר היא תמצא אותו, והנה הוא מופיע אליה בחלום הלילה, מספר לה ששם אחותו שרה, היא מתגוררת בכפר, נותן לה את הפרטים, והיא קמה ונוסעת לעיר, אבל בדרך הבלגולה בעל העגלה טועה בדרך, והיא ובעל העגלה בוכים שניהם בלב היער, והיא נרדמת תוך כדי בכי. ובעל העגלה ממשיך לנסוע, אינו יודע את הדרך, ופתאום מתגלית לעיניו איזו דמות מוזרה, שניגשת אליו, תופסת את הסוס ברסן ומושכת את הסוס. והבעל העגלה אומר, היי, מה אתה עושה? והוא לא שם לב לדבריו, לוקח את העגלה עם הסוס, ועד מהרה מביא אותו חזרה לדרך הראשית ונעלם. ובאותו רגע מתעוררת האישה, ובעל העגלה מספר לה את כל מה שקרה. היא אומרת לו, איך הוא נראה? והוא מתאר לה. והיא רעדה חזתה, כי זה אותו בחור עצמו, הבחור המת מבליחוב. והם נוסעים ומגיעים לבית, והיא שואלת את בעלת הבית, את אותה שרה, יש לך בנים לעשייה? אומרת, אני היא. אומרת לה, אח שלי אמר לי שאני אעזור לכם להשיא את הבנים. אח שלי, אל נא יקירתי תשחקי ממני, והיא משוגעת, תלכי לך אל בית המשוגעים. הנה אחי מת, זה יותר משלוש שנים. איך תאמרי לי כי שלחך אליי? ואמר לך כי תשיא את בני. ובקיצור הסיפור חוזר על עצמו, היא מספרת לו מה שקרה, מתארת לו איך נראה אחיה, והאישה לא כל כך מאמינה, אבל בלילה אחיה מתגלה גם אליה בחלום, ואומר לה שהוא ימחל לאותה אישה על מה שביישה אותו, מספר לה את הסיפור, ואז היא סוף סוף מאמינה, ושתיהן נוסעות לעיר פסט, קונות בגדי חתונה, נותנת לה 1,000 רובל כסף, לסלק את המותר מהנדוניה, והם הסכימו שלמחרת היום היא תיסע לביתה. וזה עדיין לא נגמר, כי בלילה בא הבחור אל האישה ומצווה היה שתחכה עד ש... כי באותה שבת תהיה האופריפינס. מה זה אופריפינס? אני לא כך יודע, אני לא דובר יידיש, אולי מישהו מכם יודע. אהוד, אתה יודע במקרה? אבל האישה מאוד חפצה ללכת לביתה, והיא נוסעת בבוקר לביתה. היא לא עוברת כברת דרך, והעגלה נשברת תחתיה, היא כמעט נהרגת. היא מבינה שזה אות משמיים, היא חוזרת חזרה, ובסופו של דבר היא מספרת את זה לבעלה, ובעלה שהיה מהמתנגדים, מתנגד גדול, מתחיל עכשיו להאמין בצדיק שהוא נביא גדול, מתחיל להאמין באמונה שלמה, באמונת צדיקים, והאישה נתעברה וילדה לתשעה חודשים בן זכר, ועשו משתה ושמחה גדולה. כאן אני שוב רוצה לעצור, ואני בעצם פונה אליכם, מה יש לכם להגיד על הסיפור? אני רואה שמישהו אמר לי שזה עליית חתן, האופריפיף, תודה רבה על ההערה, אני שמח לשמוע. לפני שאני אתן לכם את רשות הדיבור למי שרוצה, כמו שאמרתי, יש פה תמונת ראי, ויש פה עוד דבר מאוד מעניין. הסיפור נפתח בכך שאישה היא עקרה, ומסתיים בזה שמי שהיא מתחתנת. זאת אומרת, מי שהיא ניסית וזוכה בילדים או זוכה בנישואין, וזה חוזר בשני הסיפורים. והדבר השני הוא באמת השוני המפתיע, איך כל הסיפור התהפך
ואיך הסיפור שבעיקרו הוא היה סביב דמותו של אותו אדם שרוצה לגרש את אשתו, הופך פה פתאום לאישה שהיא מרכז הסיפור, ממש סיפור פמיניסטי, כשר למהדרין, כמו שאומרים, היא תופסת את הבמה, היא פועלת, היא עושה, היא נוסעת, היא מוצאת אותה, וכן הלאה וכן הלאה. ועכשיו אני אשמח לשמוע קצת, לפני שנעבור לקטע הבא, מה יש לכם, אם יש לכם הערות, אני ממש אשמח לשמוע. אני אעשה פה גלרי ואני אראה את כולכם. אהוד, יש להם אפשרות לפתוח? את מה? את ה... לעשות אנמיוט, מי שרוצה. הם באנמיוט. אוקיי. Okay. קוראים לזה לשבת חתן, קוראים אויפרוף, או אויפריק, שהחתן עולה לתורה. תודה רבה. כן, תודה. אפשר להגיד משהו? אני רציתי להגיד שיכול להיות שלא סתם אמרת שהסיפור השני הוא אנונימי, לא יודעים מי כתב את זה. יש מצב שכתבה את זה אישה, בגלל זה האישה שם היא הדמות המרכזית והפעילה, רק אי אפשר היה לכתוב את זה, אז זה כאילו נשאר אנונימי. זה השערה נחמדה, אבל לא כל כך סבירה. כדי להוציא ספר צריך להגיע לבית הדפוס, צריך להיות בקשרים, זה יש הרבה מאוד ספרים של ספרים אנונימיים בין ספרי החסידים שלא נודע לנו מי כתב. ודבר נוסף, בתוך הספר יש עוד הרבה מאוד סיפורים אחרים שהם לאו דווקא סיפורים פמיניסטיים. אבל כן, יכול להיות איש קשה לדעת. אני רוצה להגיד משהו. קודם כל, הלו. רגע, אל תדברו כולכם. אז בואו, ביקשה, יעל כהנה ביקשה. רגע, שנייה. יעל כהנה ביקשה לדבר? לא, אני ביקשתי. מי זאת? ניצה. בסדר, כן, אתה אמרת ששני הסיפורים הם פמיניסטיים, במיוחד הסיפור השני, נכון, אבל זה לא פמיניסטי, כי שני הסיפורים מאשימים את האישה. האישה שמה תמיד בכל דבר. וזאת בעיה, זאת בעיה הייתה באותם ימים, ולכן אני גם חושבת שזאת שדיברה קודם, לא שלא יודעת מי זאת, שאמרה שאישה כתבה את הסיפור השני, נשים לא היו כותבות אז, לא היו מספרות אז, לא היו כותבות, גברים בדרך כלל היו כותבים, אז, וזה היה ידוע שהאישה הייתה בתוך העניינים, האישה למעשה ניהלה את הבית, היא ניהלה את כל הדברים, הגברים היו אנשי תורה, למדו. אוקיי, אבל רק הערה אחת קצרה, את אמרת שהאשמה היא על האישה, אבל בסיפור הראשון דווקא הבעל הוא זה שפגע בארוסתו לשעבר, ועליו מונח החטא, והוא זה שעושה תיקון על ידי כך שהוא משיא מישהו. אם הסיפור התחיל בזה שהוא הפר נישואין, הוא מסתיים בזה שהוא גורם לנישואין, כמו שאמרתי. ואותו דבר בסיפור השני, רק שמה זה באמת דווקא האישה, אשמה במרכאות, כן? אבל העונש בא לאישה שהיא לא יכולה ללדת בנים. כן, אבל בעצם זה שני בני אדם. סליחה שאני צריכה לצאת, אני רק רוצה להראות שנשים כן כתבו, כן סיפרו זיכרונות, סיפורי גליקל. נכון, נכון מאוד. אז תודה רבה, אני פשוט חייבת לצאת. תודה רבה על הערה והצדקת, כן. אני רוצה להגיד, יעקב מור, אני רוצה להגיד לך, יואל, קודם כל הסיפורים האלה היו משני מקומות שונים. יש פה פולניה ומשהו, יאסי, זה נדמה לי רומניה, כמה שאני זוכר. כן, אבל מעניין הוא שהסיפורים התפרסמו שניהם באותה עיר בהפרש של 30 שנה. גם ביאסי, אוקיי. פעם אותו דבר?
גם על בנז וגם על זה? כן, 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 שניהם באותה עיר התפרסמו. זה לא ידעתי. אחד בפולניה ואחד בליטה. ליטה, אבל יאסי זה היה ברומניה. אוקראינה, לא? כן. לא אוקראינה, יאסי זה ברומניה. כן, אבל הסיפורים מסופרים על כל המסגור. אבל יש אולי גם באוקראינה. אבל בלז זה היה באוקראינה. אפשר לשאול שאלה? כן. אני פשוט שאלה תם, אני כאן חלק מה... חלק שמעתי וחלק לא, ויתכן שכבר הייתה התייחסות לזה, אני מתנצלת מראש. הסיפורים האלה, יש בהם חלק הם על בסיס מציאותי וחלק דמיון או מה? כמובן שהרוח של האישה וזה, כמובן זה דמיון, אבל האם יש איזשהו בסיס מציאותי, או שזה רק באמת סיפור של כל אחד כיד הדמיון הטובה עליו? אוקיי, אז לא שמעת את הסיפור שלי, את סיפור הזיכרונות שלי בהתחלה. יש פה תערובת כמובן של... שמעתי, כן שמעתי, עם דמיונה ועם הבחורה, שמעתי גם שמעתי, כן. אוקיי, אז אם כך, יש פה דמיון לצד מציאות, כן? דמיונה. כמו בכל סיפור, כל סופר כותב על איזושהי מציאות. אוקיי. אני לא יודע אם זה הסיפור אמיתי, אבל זה נכון. אני יכולה להגיד משהו? שנייה, אנחנו מספרי הסיפורים תמיד אומרים את האמת, אפילו אם אנחנו צריכים לשקר בשביל זה. כן, בבקשה, בואי נשמע את חנה. אני חושבת שיש בשני הסיפורים שני מוטיבים שמאוד מאוד אופייניים לסיפורים חסידיים. והם א', החסידים תמיד הולכים אל הרבי, אל הרב שלהם, כדי לשמוע בעצתו, כשהם נמצאים לא רק בצרה או במצוקה, אלא בכלל, הם מאוד מאמינים ברב. לא רק החסידים. מה? זה לא רק החסידים, גם המתנגדים, גם המסנגנים, גם להם יש את ה... בסדר, כן, נכון, אבל זה מוטיב, כן, זה מוטיב של אנשים חסידים, מתנגדים, שמאוד הולכים לפי הרב שלהם. זה דבר אחד. וגם יש עניין שזה, אנחנו רואים בשני הסיפורים שלשבור אירוסין זה היה דבר מאוד, שמי שעשה דבר כזה הוא כאילו במרכאות נענש, כי לא היה מקובל לשבור אירוסין, כי ברגע שהם היו מתארסים ועושים את החוזה הזה של האירוסין, זה כבר היה נחשב לכאילו חתונה, ולשבור דבר כזה, אז הם כאילו במרכאות נענשו על זה. אכן כך. אני רוצה להגיד משהו, יואל. שנייה, שנייה. אתה תמיד משעשע אותי. אבל בסיפור שלך היום, נכון שזה רק סיפור, אבל אני תוהה, אם אתה לקחת אותה טרמפ, את אותה אישה, איך אתה שכחת אצלה תמיד? את רואה, כל כך הפתיע אותי. כאן כבר הדמיון נכנס, כאן נכנס הדמיון. רגע, רגע, אני רוצה לעכשיו, אני רוצה לחזור להרצאה, אני אתן עוד לרינה להגיד מילה אם היא רוצה, בבקשה רינה, ואז נחזור. כן, רציתי להוסיף על מה שמי אמרה, אני לא יודעת מי אמרה את זה, כן, לא רואה אותה עכשיו, שמוטיב נוסף, בסיפור החסידי זה שהרבי תמיד רואה דברים שאף אחד לא רואה, ונותן עצות שלא מתקבלות על הדעת, ומסתבר שהוא ידע לאן לכוון את הבחור הזה או את הבחורה הזאת. כן, ברור. זה מעניין, הידע העל-חושי הזה, כן. כל הסיפורים החסידיים זה שבחי צדיקים בסופו של דבר, או רבים מהם, לא כולם, אבל חלק ניכר מהם, וזה כמובן מה שמאפיין את החסידים ואת החצרות החסידיות וכן הלאה. טוב, אני עכשיו מבקש מאהוד שוב להסות את הקהל שלי. אפשר לשאול משהו? שאלה אחרונה, אוקיי, מרים? כן. אמרת בהתחלת הסיפור שזה היה בלמברג, האם זה הכוונה אולי ללמברג, ללבוב? כן, כן, למברג, אולי אני לא מבטא את השם נכון. אני בסך הכל יהודי ספרדי, אני לא בקיא בכל השמות שמזרחים. העיקר שיהודי. העיקר שיהודי, תודה. אהוד, אם אתה יכול
להשתיק אותם את המשלה, או שתשתיקו את עצמכם. תכתוב סיפור על העיקר היהודי. העיקר היהודי, כן. אוקיי. אוקיי, המיקרופונים מושתקים בטובה. עכשיו כולם. בבקשה, יואל. אז בואו נחזור לזה לשיר. ואני רוצה לעבור פה עכשיו לדמות מאוד מעניינת, דמות מרתקת, דמותו של יהודה יודל רוזנברג. הוא נולד בפולין 1860 וסיים את חייו במונטריאול, קנדה ב-1936. מי היה אותו יודל יהודה רוזנברג? הוא היה בראש ובראשונה מספר סיפורים. ואני מרגיש אליו קרבה גדולה מאוד, תאמינו לי. והסיפורים אולי המפורסמים ביותר שלו, אבל רגע, לא נקדים את המאוחר, הוא חיבר הרבה מאוד ספרים, גם ספרי הלכה, בין היתר הוא תרגם חלקים של הזוהר לעברית. הוא נודע כלמדן מופלג, הוא כונה בשם עילוי סקרישב, אני מקווה שאני מבטא נכון את השם. בגיל 17 הוא התחתן, הוא כיהן כרב בערים שונות בפולין, ואיפשהו זמן מה לפני מלחמת העולם השנייה, הוא הגיע לקנדה והפך לרב הראשי של יהודי קנדה, דמות מאוד מכובדת ונערצת, ואני חושב, וככה סבורים גם חוקרים רבים, שהוא הרגיש לא נוח להוציא לאור סיפורי מעשיות וסיפורי אגדות במעמד שלו כרב בישראל, ולכן הוא הסווה זאת בדרך שהייתה מקובלת בהרבה מאוד יצירות, וזה לייחס את היצירות שהוא כתב לאיזה כתב יד נעלם שהוא מצא באיזה ספרייה שכוחת אל, או לאיזשהו מישהו מדורות עברו שכתב, ובין היתר אחד הספרים שהוא פרסם זה נפלאות המהר"ל מפראג. ואולי אתם לא יודעים, אבל מרבית הסיפורים שאתם היום מכירים כסיפורי המהר"ל מפראג, הם נוצרו וחוברו על ידי אותו רבי יודל רוזנברג, ששאב אותם מדמיונו הפורה. הוא טען שהגיע לידיו איזה כתב יד שכתב אותו חתנו של המהר"ל מפראג, לא היה ולא נברא. שולם מתייחס לזה וכתב על זה מאמרים שלמים, והוכיח באותות ובמופתים שכל הניסיון לייחס את כתב היד לתקופות עברו הוא בלתי אפשרי. אבל נותרו הסיפורים, והם פרצו והשפיעו על אנשים, על מאות אנשים, גם חסידים, גם חילונים, הפכו לסיפורים שמסופרים לילדים, וחלק ניכר מהם כבר לא מסופר בשמו של רבי יודל, וכבר לא מובא המקור, אלא הם ממשיכים ומסופרים. ואני רוצה, מאחר ואין לנו יותר מדי זמן, לקחת סיפור אחד, ולהדגים לכם את אומנות הסיפור של רבי יהודה יודל רוזנברג. והסיפור שלו הוא... רגע, יואל, יואל, לפני שאתה מתחיל, תגדיל בבקשה את המצגת למצגת מלאה. אוי, נכון, לא שמתי לב, סליחה. תודה. תודה שהסבת את תשומת ליבי מהרגע, מהשקופית הנוכחית. רגע, הצגת שקופיות. עובד? חכו, אני אנסה לעשות סטופ שר, לעשות שוב שר, ו...
אני מקווה שהפעם... לא, לא הייתי צריך לעשות את זה, אני אסביר לך. תעלה אותו פשוט, נעשה את הפשטות. האם או... עכשיו רואים יותר טוב? עכשיו זה מלא. עכשיו זה מלא. עכשיו זה בסדר, כן. מצוין. רגע. אוקיי, אתם רואים על המסך את הגולם מפראג? אהוד? זה בסדר, יואל. מה רואים על המסך? את הגולם? את הגולם מפראג. מצוין, אוקיי. מעניין שהמהר"ל עצמו כתב על עניין הגולם. אני אמר זאת בקצרה. בתלמוד יש בו קטע על רבה שברא גבר גברה והביאו לפני רב זרה, והם התעסקו בו, ובסופו של דבר הוא אמר לו, הדר להפרך, שוב להפרכה, ויש עוד סיפור נוסף על רבי חנינה ורבי הושעיה, שעסקו בספר יצירה, ספר קבלי קדום שמיוחס לאברהם אבינו, והם בסופו של דבר יצרו לא גולם אלא עגל, ומה שהם עשו עם העגל המשולש הזה, עגלה טלטה, הם פשוט אכלו אותו. וכותב על כך המהר"ל בספרו חידושי אגדות המהר"ל מפראג, הוא אומר, רבה ברא גברא, מביא מתאר, ומצטט שם את הזה, והוא אומר, בזה היה מתדבק בו התברך, וברא גברא, ברא גבר, ברא גולם, אבל לא היה בו הדיבור, כי כל כך לא היה מגיע כוחו להביא נפש מדברת באדם לעשות כמותו, שהרי הוא אדם ואיך יברא כמותו. כמו שמן הנמנעות הוא שיברא השם יתברך, שהוא על כל אחד כמותו. בקיצור, מה שטוען פה בעצם המהר"ל, זה שהמקסימום שאדם יכול לעשות, זה אולי לברוא גולם שיתהלך ו... יעשה דברים ויפעל, אבל לא שידבר. וזה מתאים מאוד, כמובן, למה לדמות שרקם רבי יודל רוזנברג, ובואו נראה את הסיפור של רבי יודל רוזנברג. סליחה, רק רגע, אני מנסה פה לעשות כמה דברים. אוקיי. כן. פעם אחת גם המהר"ל עצמו עשה את הטעות שעשתה זוגתו הרבנית, והוא השתמש בו כדי להביא שהשתמשה בו כדי להביא מים לחג הפסח. ומה היה הסיפור? הוא שלח אותו לצודה. זאת אומרת, שלח אותו לצוד, או אנחנו אומרים היום, לדוג דגים לראש השנה. ראש השנה, לסעודת החג, צריכים דג שנוכל לברך עליו, שנהיה לראש ולא לזנב וכן הלאה. אבל לרגלי רוח שערה וקור גדול, לא היו בעיר פראג דגים. וכבר היה ערב ראש השנה ועדיין לא הגיע אף דג. והמהר"ל הצטער מאוד על כך, ומצא היתר לעצמו להשתמש בגולם, היתר הלכתי כמובן, לדוג דגים לראש השנה, מכיוון שזה תשמיש של דבר מצווה. והמהר"ל היה בטוח שהגולם יצליח לדוג דגים, אפילו באמצע הסערה האיומה. נתן לו איזושהי מחמורת, וגזר עליו ללכת ולדוג דגים. ומכיוון שלרבנית לא היה איזה סל בשביל הדגים, בא אליה הגולם, מנסה להסביר לה בתנועות, עושה לה ככה, כזה, איזשהו כלי קיבול, מראה לה, והיא מבינה שהוא צריך איזה כלי גיבול, אומרת, יא, שעזוב אותי במנוחה, מוצאת איזה סק ענק, נותנת לו, הגולם, תודה רבה, בלי לומר כמובן דבר, רק מחווה בראשו, והולך לדוג את הדגים. הוא רץ אל הנהר, ולמרות
הקור הגדול ולמרות הסערה, הוא מתחיל לדוג דגים. בינתיים הגיע למהר"ל מאיזה כפר סמוך דג גדול, לא גדול, בינוני, אבל המהר"ל שמח בו מאוד, והוא שכח לגמרי מעניין הגולם שהוא שלח, אבל פתאום הוא היה צריך את הגולם, והוא שולח את השמש שלו, ואומר לו לרבי אברהם חיים, השמש הזקן, רוץ לנהר, תמצא את הגולם, תגידו שהוא יכול לחזור הביתה, כי גם אם הוא לא הצליח לצוד דגים, הוא מהר"ל מוכל לו את הדגים ויכול לבוא הביתה גם בלי דגים. ורבי אברהם חיים הולך אל הנהר, והנה הוא רואה שם את הגולם עומד באמצע המים, הוא קורא לו מרחוק שיבוא לבית המהר"ל, והגולם מראה לו את השק הענק ועושה לו סימן, יעני, חסרים לי עוד שני דגים. והוא מראה לשמש את השק המלא. וכשרואה רבי אברהם, הוא מבין שהכל כבר מלא והוא צועק, תדע לך שהמהר"ל אמר שהוא מוכל לך את הדגים, רק שתבוא תכף אליו. הגולם שומע את הדברים, חוטף את השק, מנער אותו חזרה למים, מרוקן אותו, ורץ הביתה, ומיד אחריו בא רבי אברהם חיים, מספר את הדברים שעשה הגולם, ונעשה צחוק גדול בבית. והמהר"ל לוחש באוזננו, הרי רבי יהודל מספר את זה כאילו זה ביהווה עובדה, כאילו הוא מספר את הסיפור החתן של המהר"ל, אומר, מספר באוזננו, אתה אני רואה שהגולם מסוגל רק להציל יהודים מצרות שונות, אבל לא לזכות אותם במצווה. אז זה הסיפור, סיפור קצר ממש חמוד. ואני חשבתי הרבה על הסיפור הזה בתור מספר סיפורים, ואמרתי לעצמי, מה יקרה אם אני אקח את הסיפור הזה ואנסה להפוך אותו פשוט לקומיקס? ואז התברר שיש כבר מי שהקדים אותי, ועשה איזשהו קומיקס, אני מביא תמונה אחת, רואים פה את אמצע הסיפור, יוסלה, חזור הביתה, הרבנית כבר לא זקוקה לדגים, והגולם מהרהר לעצמו, אתם רואים שזה שלוש נקודות, שזה סימן לדיבור פנימי, אתה בטוח במה שאתה אומר, ו... הוא אומר, כי תפסתי דגים בשביל שנה שלמה. ואז הוא לוקח את הדגים ואומר לעצמו, דגים יקרים, שובו לנהר, אל תדאגו, עוד אתפוס אתכם בפעם הבאה. ודג אחד אומר, לא האמנתי שיצא לחופשי, והשני אומר, מים, מים בססון, והשלישי אומר, במילתא דבדיחותא, הצילו, אני תובע, כי הוא נפל למים. וזה פחות או יותר הדבר. ואז אמרתי לעצמי, יש פה דברים הרבה יותר יפים בסיפור הזה. מי שקרא את הסיפור וניסה להפוך אותו לקומיקס, הוא לא הבין משהו בסיסי, שהגולם הוא לא רק גוילם, הגולם הזה יש לו נשמה. יש לו נשמה מבחינה זאת שיש לו אישיות, ואף על פי שהוא כביכול חסר דעה, כאילו דמות פסיבית לחלוטין, רק עושה מה שאומרים לו, דווקא בגלל הצורה שהוא מתנהג, הוא מראה לאנשים אחרים את טיפשותם, הוא מראה לאנשים אחרים את הטעויות שלהם, והיופי יהיה באמת לארגן את הסיפור בצורה שבאמת את התג המוצנע הזה שבסיפור יזרע עליו איזשהו אור. אז אמרתי בתסריט שלי מתחיל בזה שהרבנית מחפשת דגים בשוק ואומרים לה מצטערת, מצטערים בגלל הסערה, והיא באה אל הרבי ואומרת אל המהר"ל, אין דגים,
מחזיקה ככה את ידיה על מותניה, לא כל כך רואים, ואומרת לו, רבי, אין דגים. What is this, אין דגים? בליג פילטי פיש אין חג. ופה אני כמובן מביא תרגום ביידיש, והמהר"ל ממולל בזקנו, מחפש, פותח ספר ואומר, הנה, פה יש לי היתר להשתמש ביוסי לגולם, הרי זה מצווה, ויש שם הסבר על המושג של היתר. כי מהר, כי מהר, יוסלה, רוץ לנהר, תדוק דגים, תבקש מהרבנית איזה סל, תמלא אותו ותחזור. והגולם אומר, מרים אצבע, יש. ואז ממשיך הסיפור, והגולם ניגש אל הרבנית, מבקש בסימנים את השק, מה אתה משגע לי את השכל? מאיפה אני אוציא לך עכשיו סל? הנה, תיקח את השק הזה. מוסר אותו את השק הענקי. והסיפור נמשך, כמו שראינו, הוא מוציא דג ענקי מתוך המכמורת, הגרויס המציע, הוא אומר לעצמו, הוא כל הזמן חושב הגולם. אנחנו לא שומעים את המחשבות שלו, אבל באמצעות הציורים של הקומיקס, אנחנו יכולים לתאר מחשבות שעוברות בליבו של הגיבור. ואז המהר"ל פונה לעברי מלא, תלבש מעיל, תראה מה עושה הגוילם, מסתמה לא הצליח לדוג, ותגיד לו, הרב אמר, מחול לך, לא צריך דגים, העיקר תבוא מהר הביתה. והשמש אומר, ופה אני מדגיש, כבוד הרב, אגיד לו בדיוק, אבל בדיוק מה שאמרת. וזה מה שהוא באמת אומר. הגולם נמצא שם בנהר, והשמש מסתכל בתימהון. המשוגנה, הוא לא ישיר דגים בנהר, זה יספיק לכל העיר. ואז הוא צועק, כי מהר, הרבי רוצה אותך. והגולם מסמל לו, עוד שני דגים חסרים. והרב, השמש אומר, הרב אמר, מחו לך, לא צריך דגים, העיקר בו מהר. והגולם חושב לעצמו, לא צריך דגים? טוב, מה אני יודע? הרבי אומר, אני עושה. והוא משליך כמובן את כל הדגים לנהר. ואז, כמו בקומיקס שראיתם, גם אני מוסיף הערות, דג אחד אומר, ברוך השם, ניצלנו גם הראש, גם הזנב, והשני אומר, הנותן תשועה לדגים, הפוצה את הלוויתן עבדו ממכמורת רעה, כמובן על בסיס הפסוק, הנותן תשועה למלאכים, והדגים עצמם, השמש מנסה ברגע האחרון לתפוס איזה דג שנמלט מהשק של הגולם, והדג אומר לעצמו, מדגים כאלה במרכאות, דגים סקנים כאלה, אין בעיה להתחמק. ובסופו של דבר, השמש בא ומספר את כל הסיפור בהתרגשות. הוא זרק הכל למים, היו לו 100 דגים כאלה גדולים, הוא מראה לרב. והמהר"ל אומר, נו טוב, זייגזון, כפרת עוונות. מצוות לא נוציא מהגולם הזה. וברקע עומד הגולם, משלב ידיים עם חיוך גדול על הפרצוף, מחו לך, אפ, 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 שי, אני מצונן, אני זקוק לאנטיביוטיקה, פניצילין, מחר אני ארגיש כמו חדש. והוא ניגש אל הרבנית ומסביר לה בתנועות שהוא זקוק ללחם. היא מציעה לו חלות, והוא אומר, לא, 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 והוא מצביע על הלחם האבש בפינה. מה הוא מתעקש, הגולם הזה, הלחם אבש? יש חלה טריה. והגולם חושב לעצמו, איזה יופי נהדר, בעובש הזה יש שפע של פניצילין שירפא אותי, אנטיביוטיקה בדוקה ומנוסה. טוב, הזמן שלנו הולך ואוזל, אז לפני שאנחנו נפרדים, אני בכל זאת רוצה לומר כמה מילים
לקטע שלא הצלחתי להגיע אליו, אולי בפעם הבאה. אחד הסיפורים אולי המקסימים ביותר שכתב קונן דויל, זה סיפור בלשי שהגיבור שלו איננו שרלוק הולמס, אלא איזשהו פרופסור אנגלי, והסיפור עוסק בנושא יהודי ונקרא חושן המשפט. ובסיפור הזה, אני ממש אספר אותו בקצרה, אותו פרופסור מעביר את המוזיאון שהוא מופקד עליו לידי איזה קולגה צעיר שלו, ובמוזיאון יש אוצרות עתק, וביניהם גם בדרך לא דרך התגלגל לשם חושן המשפט שנושא הכהן הגדול על חזהו, עם 12 האבנים, לשם שבו והחלמה ועוד ועוד וכן הלאה, ספיר ונופך וכן הלאה. ובאישון לילה בא מישהו ומנסה לפגוע בחפץ הזה, מתחיל פרשה בלשית, הוא מנסה הממונה על המוזיאון לברר מי פוגע, ומגלה שמי שפגע זה מי שהיה ממונה על האוצרות לפניו, אותו פרופסור שפרש לגמלאות. הוא תופס אותו בשעת מעשה, הוא לא מבין מה קרה, ואז הפרופסור מסביר לו את הסיפור כולו, והסיפור הוא שמישהו שהתחזה לתלמיד חכם, ובא אליו ללמוד, וקנה את אמונו, קיבל ממנו מפתחות למוזיאון בזמנו, וניצל את ההזדמנות כדי לגנוב את אבני החושן. והוא הצליח בסופו של דבר לתפוס את הבחור, להוציא ממנו את האבנים, אבל לא היה לו דרך איך להחזיר את האבנים למקומן, בלי לספר את כל הסיפור על הבחור שהיה הארוס של הבת שלו, וחזר בתשובה, ובסופו של דבר הוא מסביר שהוא ניסה בעצמו להחזיר את האוצרות, וכן הלאה, ונגמרת התעלומה. ואיך הכל זה קשור לרבי יודל מרוזנברג? הוא לוקח את הסיפור הזה, ומביא אותו לתקופת המהר"ל, והוא מצטט את הסיפור של קונן דויל כמעט כלשונו, אבל מביא את הצד השני של המטבע, זיכרונות שהוא מצא כביכול מתקופת המהר"ל, שבהם המהר"ל הוא זה שמחזיר בתשובה אותו בחור, שמתברר שהוא בכלל בא ממשפחה יהודית, וגם הפרופסור הוא ממשפחה יהודית, ובסופו של דבר הוא משיב הכל על מכונו, הבחור חוזר בתשובה, האבנים חוזרות למקומן, ונולדים לו צאצאים, שאחד מהם הוא לא פחות ולא יותר, הנשיא וילסון מאמריקה, למרות שלפי בדיקתי הוא בכלל בן למשפחה אירית, שאין לה שום קשר ליהדות, וזה הסיפור, וגם שם הוא מצטט מקור קדום, שאפשר למצוא אותו באיזה ספרייה, נעלמה, וככה הוא ממשיך ותובע את הסיפור מלאכת מחשבת. מי שרוצה לשמוע עוד, מוזמן לפנות אליו, אני ברצון אשלח לו גם את התרגום שלי לסיפור של קונן דויל, וגם את התעתיק של הסיפור שכתב רבי יודל. אם כך, תודה רבה לכם. מה אתם לוקחים אתכם הביתה ממה שסיפרתי לכם? אני מקווה שמשהו תשמעו, משהו תעשו עם זה. דרך אגב, הערה קטנה, הדמות שאתם רואים פה בתמונה זה בובה, בובה שעומדת בחלון ראווה של איזושהי חנות מזה למעלה מ-100 שנה. כל שבוע בעלי החנות מלבישים אותה בבגדים חדשים. יש טוענים שזה ביתו החנותה של בעל החנות. אתם רואים איך הדמיון פועל, ושבאישון לילה מי שמתקרב יכול לראות את עיניה זזות כמו המונליזה לכאן ולכאן, והיא מחייכת חיוך עלום.
אז תודה רבה לכם, ושנה טובה. מזכיר לכם שכל ההכנסות, אם יהיו כאלה בכלל, מוקדשות למימון פרויקט הנגשת הסיפור החסידי באינטרנט, שעליו דיברתי בהתחלה. יש לכם, אתם יכולים, מי שרוצה, באמצעות ביט, לשלוח. תודה רבה, שנה טובה לכולכם, וכל טוב.